לפני יותר מ-14 שנים יצא החייל גיא חבר מבסיסו ומאז נעלמו עקבותיו. אזרחית גרמניה שהייתה כלואה בדמשק טוענת שלפני 6 שנים פגשה שם בחייל. עדותה הייתה מוכרת, אבל רק לפני מספר ימים היא תושאלה בישראל באופן רציני על ידי גורמי מודיעין. וניר דבורי מביא כאן לראשונה את העדות שלה. אוגוסט 1997, גיא חבר עוזב את בסיסו ברמת הגולן ומאז נעלם. שנים מתלטלת אמו בין תקווה לייאוש. זה איתן עם נתניהו לפני 10 שנים, בשלהי כהונתו הקודמת, ואז הוא אמר שגיא נחטף בגין היותו לובש מדים וחמוש בנשק, וצריך לחפש אותו בסוריה ואולי בלבנון. בסוף השבוע הזה הגיעה לארץ האישה הזאת, מרים קויניקה, אזרחית גרמניה. היא נפגשת כאן עם רינה, אמו של גיא, וגם עם אנשי מודיעין ישראלים, ומוסרת עדות נדירה, לפיה פגשה בכלא בדמשק אדם הדומה מאוד לגיא חבר, עדות שמטלטלת שוב את משפחת חבר. הפנים היה שמיים, מה זה שמיים בעברית? צער, מאוד צער, והאור היה לא יודע, לבן היה, מה זה? חום, כן, והוא היה, מה זה שיים בעברית? ביישן. למה את בטוחה שהוא לא ידע ערבית, שהוא ידע רק עברית? מאיפה הביטחון שלך שהוא לא דיבר ערבית? קויניקה חוקרת יהדות. במהלך השנים האחרונות ביקרה במדינות מוסלמיות רבות, ביניהן איראן וסוריה. לפני 6 שנים, בסיור בעיר חלב, נעצרה בידי המודיעין הסורי, נלקחה לחקירה בדמשק על קשריה עם הממסד הישראלי. לדבריה, המתורגמן שהוכנס לחדר היה האדם שאחר כך הבינה שהוא גיא חבר. הוא לא דיבר מילה אחת בערבית. היו כל הזמן 3 אנשים. כן. ואחד לכתוב הפרוטוקול, אחד לעשות התרגום, ואחד לשאול. זאת אומרת, הוא דיבר איתך, הבחור הזה שאת חושבת שהוא גיא, הוא דיבר איתך. מישהו אחר תרגם. בשביל האנשים. ובן אדם שלישי כתב. למה אני יודעת את זה? The manager together was asking one time, what has she said, also, you know, not to guy, to the other man. כעבור שבועיים שוחררה, ואז נגבתה ממנה עדות במודיעין הגרמני. בישראל הכירו את העדות הזאת, אבל לא התייחסו ברצינות. עכשיו, כשראש המוסד התחלף והשליח המיוחד לנושא השבויים והנעדרים, דוד מידן, נכנס לתמונה, יישוב בישראל, העדות צולמה ומובאת כאן לראשונה. הם נתנו לי תמונות מעבר נרד, ואני אומרת, זה לא היה ערון נרד, הוא כל כך נראה אחר. ומצאתי משהו עם תמונות ואינפורמציה על החבר. ואני ראיתי אותו ואני ידעתי זה שהוא היה, הוא היה האיש הזה ששאל אותי. בעקבות המידע הזה נפגשה לפני מספר חודשים רינה חבר עם ראש הביון הגרמני ארנסט אורלאו במאמץ להבין את מידת מהימנות המידע. הם לא יכולים להיות בטוחים במעט האחוזים שראתה את גיא, אבל הם נתנו לה אמינות מאוד מאוד גבוהה בגלל המצב בסוריה. לרוע מזל, נאמר לי שכרגע הרבה לעשות הם לא יכולים לעשות, כלומר אין להם הרבה השפעה בסוריה, מה שבזמנו היה להם, לצערי הרב. זו התמונה האחרונה של גיא זמן קצר לפני שנעלם עם חבריו ליחידה. קשה לומר עד כמה העדות הזאת אמינה, עד כמה היא מקדמת את פתרון התעלומה. שנים של חיפושים הופרס בסך $10 מיליון למי שיביא מידע שיצביע על שעלה בגורלו של גיא חבר. 14 שנים וחצי, ועדיין אין פתרון. מעניין